טוב, חברים יקרים, חברי מועדון זנב הקרב, כרגע אתם רואים את ההתקהלות כאן בביתו של גזבר המועדון מר יוסי יונה. הוגה רעיון טיולי הלילה. בעצם יוסי מארגן לנו את כל החברים בטיולי הלילה, אתם רואים אותו פה, והכלי החדש שלו הגיע, סקרמבלר 504x4. זה הרכב של רסגל, כמו שאתם רואים. זהו אור מרסגל, החבר חגי חברוני, לוי יניב, היום הוא לא חמוש מכף רגל עד ראש, שותה רדבול. אשריכם זנב הקרב, אתם רואים התקהלות הילדים. נחליף כמה מילים עם החבר לוי יניב. חבר לוי יניב, איך אתה מגדיר את יוסי במועדון זנב הקרב? בעצם הדמות הזאת היא מארגנת את טיולי הלילה ומביאה את כל החברים בעצם, מכל האזור, נכון? יוסי הוא אחד מאבני היסוד של המועדון. אחד מאבני היסוד, רבותיי. בלעדיו שום דבר לא יוצא, בלעדיו שום דבר לא זז. אם אין את יוסי, המועדון יכול... יוסי בשטח, האווירה במתח, רבותיי, והכלי הזה עולה מוטו. יוסי, מברוק, מזל טוב, זה עולה ליוטיוב, עכשיו בתקריב. הגזבר המועדון ממו אחד. רק שנייה, זה אור, אתה מבטיח לנו שהכלי הזה טוב? מבטיח. כן? בהתחייבות מלאה מרסגל. אתה יודע, מוקלטת. אם לא, אנחנו כולנו בקנן. לכם רבותיי, כן, כמו שאתם רואים עכשיו, אור מוריד עכשיו את הכלי. אנחנו ננסה להעביר לכם את הצילום הזה. אתם רואים כלי מאוד מאוד שמור. זהו ביתו של גזבר המועדון. חבר'ה, באמת אתם צריכים לדעת שבלי החבר יוסי יונה בעצם שום דבר לא היה זז כאן. בעצם כל הארגון, כל הפעילות, התקצוב של המועדון, ארגון החברים, האדם הזה פשוט מארגן את כולם מאלף עד תף. כל המפגש בעליות של רמי בימי שישי בצהריים, זה גם כן הוא אחראי לעניין. כרגע אור מוריד את הכלי. כמו שאתם יכולים לראות גם בסרטון של אתמול בלילה, החבר זיו כהן קיבל את ה-RM 125. לפני כשבוע הקרב איציק קייזר קיבל את הרנגייט 800. אנחנו צילמנו גם את זה, ואנחנו מלווים את כל החברים שלהם בקבלת הכלים. אני מרימה שתי גלגל. כן, זהו אור. אבא בשטחים אתה נותן לי לעשות צלחות. זאת הפעילות בעצם שאנחנו מבצעים ככה ביום יום. אנחנו עוסקים ביום ובלילה בקבלת הכלים לחברים. אור יעשה איזה בדיקה קטנה עכשיו. כן, הוא עושה כאן איזה בדיקה קטנה של הכלי, מרים קצת לווילי. בעיקרון אתם רואים את החברים, חגי חברוני ולוי יניב. כאמור, קבלת הכלי של החבר יוסי יונה. כן, אתם רואים את החבר חגי חברוני, מייסד מועדון זנב הקרב, עולה על הכלי של יוסי יונה, חבר המועדון. רגע, הוא גם רוצה להרגיש את הכלי.
השאיר לנו אבק כהוגן. כן, חגי חברוני על הכלי. בשבוע הבא אנחנו נארגן גם כן ראיון אישי עם חבר המועדון יוסי יונה בהקשר למועדון, מה קורה עם המועדון בחודשים הבאים. טוב, צופינו היקרים, כמו שאתם רואים, ההשקה הראשונה, קבלת הכלי של החבר יוסי יונה. תחזיק את ראש, שנייה אני... רגע, אני... תחזיק את הרדבול, איתן שאתה הרדבול. לא דרך הגיע, אלא תחזיק אותו. מה? תענו. הנה אבא בא, אבא בא.